גולה לוקח את זה לסל, סל ועבירה. בוא נשיא של נס ציונה שעושה את הבריחה שלה או המיני בריחה שלה, זה הולך אליו. הנה הדאבל אפ, עוד מסירה גרועה, גודס פשוט מאבד את קור הרוח שלו כאן לידינו, מיטשל מחרב לו את המשחק, עצמר ב-28 כמובן, אבל לא נהנה בדרך כלל מיותר מדי דקות בקבוצה הזאת, והנה אנגולה מרגיע קצת את פרוד גרינברג, 69-66, למכבי ראשון לציון. בינתיים אנגולה, דרייב יפה לסל. מעיני השופט הרחוק, ובינתיים אנגולה עם פעולה ענקית, ופלד הצעיר שוב מבצע עבירה על קלעי ביקור הקודם, אבל זו העבירה הרביעית של פלד. אנגולה בינתיים זורק שם את האיש שלו ותופר את השלשה מהפינה.